ובסוף השבוע האחרון מלאו, ממש בסוף השבוע, מלאו 100 שנה בדיוק לפגישה הראשונה של מורי ורבי הנזיר, זכר צדיק לברכה, עם מרן הרב קוק. בדיוק 100 שנה. ולפגישה הזאת מספר מורי ורבי הנזיר, כך שמענו ממנו בעל פה, כך הוא גם כתב בכתב, הוא מספר על הפגישה הזאת, שהוא היה אז סטודנט בשוויץ, למד פילוסופיה, והייתה לו תשוקה גדולה לאמת, והוא בא לרב של באזל, והעלה בפניו את תשוקתו הגדולה. אמר לו הרב של באזל, יש לך הזדמנות, עכשיו נמצא בשוויץ הרב קוק, ותבוא אליו, הוא בוודאי יספק את מה בעייך. והוא מתאר את הפגישה הזאת, הוא כתב לרב, שאל אותו אם הוא יכול לבוא אליו, שיקבל תשובה חיובית, הוא נסע אליו, הגיע אליו לקראת ערב, מצא אותו יושב ולומד הלכה עם בנו, מורי ורבי זכר צדיק לברכה. הרב שאל אותו מי הוא, מה הוא, במה הוא עוסק, דיברו על מה שהוא עוסק, כך נגמר הערב הזה, והוא נשאר שם לישון. וכך הוא מתאר, הרגשתי, הוא אומר, שחיי מונחים על כפות המאזניים, ממש, וכך נרדמתי, והנה אני מתעורר, ואני שומע את הרב מתפלל בחדר השני, והתפילה של הרב עשתה עליי כזה רושם שהפכתי להיות אדם אחר. התפילה של הרב בחדר השני, תפילת שחרית, הפכה אותי להיות אדם אחר לחלוטין. ומיד אחרי הפגישה הזאת הוא יצא וכתב גלויה לרב של באזל, יותר ממה שפיללתי מצאתי לי רב.